נפתחו השמיים ואראה. שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. אלוקים נפתחו השמיים ואראה מראות אלוקים. השיר ברקע ישמע במלואו בסוף השיעור. האזנה נעימה. תורה כ"ח בליקוטי מוהר"ן. התורה מתחילה בציטוט מתוך הגמרא שהיא מתארת את אחד הדיונים בין התנא רבי יהושע בן חנניה לבין חכמי אתונה, סבא דבי אתונה. זה ברור כמובן שחכמי אתונה מייצגים פה את חוכמת הטבע, חוכמת הכפירה, ורבי יהושע בן חנניה, התנא הצדיק, מייצג את השקפת היהדות והאמונה. זה ויכוח בין האמונה לבין הכפירה. והשאלות שלהם, כמו שאנחנו רואים, היו קצרות ומאוד מרומזות בצורה חידתית. ככה הייתה הדרך שלהם לשאול שאלות. וגם התשובות היו כאלה מין חידתיות. כאן אנחנו רואים שהדו-שיח קצת יוצא וחורג מהגדר של שיחה והופך להיות הופעה. עכשיו לא רק מבקשים הסברים, גם מבקשים הפגנת יכולת. רוצה לנסוע לאומן? אז זה מתחיל כך: בנילן ביתה באווירה דאלמה. באים חכמי אתונה ואומרים לתנא רבי יהושע בן חנניה, בנה לנו בית באוויר העולם. זה לא שאלה, זה בקשה להפגנת יכולת. בוא נראה אם אתה מסוגל לבנות בית בחלל. מסתמה בכזה רגע או משהו, פלא, קסם כזה. אומרת הגמרא, אמר שם קם ותעלה בן שמיה להרה. הוא אמר, התנא רבי יהושע בן חנניה אמר איזה שם קדוש, שם של קבלה, ונהיה בית בין השמיים לבין הארץ. זאת אומרת, בשלב הזה של הדיון הוא הוכיח את יכולתו, ועכשיו הכדור עובר אליהם. עכשיו תורו לשאול ולבקש איזושהי תגובה. אמר להו, אמר להם, אפיקו לי לבני ותינה מהתם. עכשיו תורכם, תביאו לי משם תית ולבנים. מהבית הזה שבניתי, תביאו לי אתם תית ולבנים. אמרו, אז הם עונים לו, ומאיקה דמצה לעשו כאתם, וכי יש מי שיכול להגיע לשם? אמר, ומאיקה דמצה למבני ביתה בן שמיה להרה, וכי יש מי שיכול לבנות בית באוויר? כלומר, אנחנו לא יכולים להגיע. בטח שאתם לא יכולים. מי שלא יכול לבנות, הוא לא יכול להגיע. מי שיכול לבנות, הוא יכול להגיע. זה הדיון. זה אחד מהדיונים הקצרים שהתקיימו ביניהם. אומר רבי נחמן כך: המתנגדים, המבזים והמחרפים יראי השם, זה מחמת שמקבלים תורה מתלמידי חכמים שדין יהודאין. כי תלמידי חכמים שדין יהודאין, הם מקבלים תורתם מהשדים,
שיש להם תורה נפולה מאלפין נפולין, ואלפין אלו הוא כתיב בשלמה, וידבר 3,000 משל, וישירו 5,000, כי שלמה זכה להם בקדושה, אבל תלמידי חכמים שדין יועדאין, מקבלים מהם דרך הקליפות, ובשביל זה כל דיבורם דרך משל ומליצה וטעמים נפלאים, כי שורשם מאלו אלפין ענל. הבנתם? בואו תשבו כאן, יהיה לכם יותר נוח. בואו תשבו כאן. רבי נחמן מתחיל את התורה שלו ומסביר שיש אנשים שמתנגדים ליראת שמיים, מתנגדים ליראי השם, ויש אנשים שלא רק שהם מתנגדים, הם גם מבזים, מזלזלים ביראי השם, ויש כאלה שלא זו בלבד שמבזים, גם מחרפים יראי השם. בהשקפה הראשונה, באופן אוטומטי, כל מי שלומד את התורה הזאת, הרי סוף סוף מי לומד תורה? מי שיש לו איזה שייכות ליראת שמיים. אז איך הוא מפרש את הדברים? אני ירא שמיים, אלה שחולקים עליי, אלה שמתנגדים לי, בוא נבין מה הסיפור שלהם. ככה זה האוטומטי איך שאדם לומד את הדברים. אבל זאת לא הדרך הנכונה ללמוד את הדברים, משום שהעיקרון שרבי נחמן משתמש בו, ורבי נתן כותב את זה בהקדמה, זה שכל מה שרבי נחמן כותב זה מיועד לכל אחד ואחד, לכל יהודי ויהודי, וכל אחד שלומד את זה, הדרך הנכונה והמדויקת ללמוד את זה על עצמו, לא על אחרים. וכמו שרבי נחמן אומר במקום אחר איך לומדים תורה, אנחנו מתקרבים למתן תורה, אז רבי נחמן אומר איך לומדים תורה, יש לנו פסוק בתהילים, יותר נכון שני פסוקים בתהילים, שמסבירים לנו מהי הדרך הנכונה ללמוד תורה. פסוק אחד אומר, אז אמרתי הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. פסוק שני אומר, לעשות רצונך אלוקי חפצתי ותורתך בתוך מאי. הפסוק השני מתאר דרגה מאוד גבוהה שכולנו צריכים לשאוף אליה ולהגיע אליה, שהיא אומרת, לעשות רצונך אלוקי חפצתי. למה אני לומד? למה אני חי? למה אני עושה את מה שאני עושה? משום שאני רוצה להתבטל, להיכלל ברצון בורא כל. אני רוצה לעשות את רצונו, כי רצונו הוא הרצון הטהור והמדויק שיביא את הדברים לתכלית שלהם. ורצוני זה סתם מסע של אנוכיות. אני רוצה לבטל את רצוני לרצונו. זו דרגה גבוהה. אנחנו רחוקים מהדרגה הזאת. יש לנו לפעמים קצת מזה. אנחנו רחוקים מזה. והדרגה הזאת מובילה את האדם להמשך הפסוק השני, ותורתך בתוך מאי. מה זה תורתך בתוך מאי? אומר דוד המלך, התורה שלך זה כמו אוכל בשבילי. זאת אומרת, אני לא רק קורא את זה, לומד על זה, מאמין בזה, אני אוכל את זה. מה קורה כשאדם אוכל משהו? זה הופך להיות חלק ממנו ממש. זה גם מזין אותו, זה גם מסביע אותו, זה גם משמח אותו. אתם יודעים שאכילה זה חוויה משמחת, זה לא רק עניין של תזונה. אז דוד המלך אומר, אני רוצה להגיע לדרגה הזאת של לעשות רצונך אלוקי חפצתי, ותורתך בתוך מאי, שהתורה תהפוך אצלי למשהו מענג, למשהו מזין, למשהו שהופך להיות חלק ממני, מגדל אותי, הופך למהות שלי. הפסוק השני מתאר דרגה גבוהה של לימוד. אבל איך מגיעים לדרגה הזאת? אומר דוד המלך בפסוק הראשון, הפסוק הראשון הוא הדרך והמסילה איך להגיע לדרגה הזאת. והדרך היא, אז אמרתי הנה באתי, במגילת ספר כתוב עליי. אני בא, כשאני בא אני פותח את עצמי, אני נותן אמון, אני לא בא עם ביקורת והסתייגות, אני נפתח לזה, זה אז אמרתי הנה באתי. אבל העיקר, צורת הלימוד העיקרית היא, במגילת ספר כתוב עליי. אני צריך לחפש בכל מה שאני לומד, מה כתוב עליי. זה מאוד קל, כשאדם מוצא משהו לא מתאים לו ולא נראה לו, אומר, טוב, זה מדבר על אחרים שהם לא בסדר, אני בסדר. ומה שמתאים לו, אומר, כן, זה מתאים לי. אז זה לא אמיתי. כל מה שכתוב בתורה, יש לו מסר לבן אדם. יכול להשפיע עליי, לשנות אותי.
לכן התורה הזאת לא באה, כמו שזה קורה באופן אוטומטי, לגרום לאדם להגיד, טוב, אני יש לי שייכות לדברים טובים, לקדושה, ליראת שמיים, ועכשיו אנחנו נקבל הסבר על אלה שמתנגדים לזה, הרחוקים, הרשעים, מה עובר עליהם. אנחנו נשב בקורסה ונשמע את הסיבה למצבם החמור של אותם אחרים, לא אני. אז ככה לא לומדים את זה, למרות שזה יכול להיות שזה גם ההסבר למצבם של אותם אנשים, אבל זה לא כל כך משנה לי. מה שמשנה לי, שזה אני. איפה אני פה בסיפור הזה? אז בוא נראה איפה אני. המתנגדים, המבזים והמחרפים יראי השם. מה, אני פעם פגעתי במישהו שהוא מאמין? אני פעם זלזלתי במישהו? לא, אני לא מהאנשים האלה. למה אתה אומר שזה אני? אז באמת זה אני. זה אני משום שכל פעם שאנחנו פוגשים מישהו שגדול מאיתנו, באיזשהו עניין, הוא טוב מאיתנו, משובח מאיתנו, בתורה, בתפילה, במעשים טובים, בצדקה, בדרך ארץ, בהתנהגות, אוטומטית אנחנו מחפשים איפה הוא לא בסדר. אנחנו מתנגדים. נוצרת אצלנו התנגדות. למה? כי אם יש אחד שמתפלל כל כך מהלב, אז כנראה שאני לא בכיוון. אז אם אני אגיד שבאמת הוא מתפלל מכל הלב, וככה צריך להתפלל, אז עכשיו אני צריך להשתנות ולהתחיל גם להתפלל כמו בן אדם, ואין לי כוח לזה. אז יותר טוב להתנגד ולהתחיל לחפש מומים בבן אדם הזה. כן, הוא מתפלל יפה, אבל הוא סתם מחפש לעשות הצגות. חוץ מזה, בתחום אחר כבר קלטנו אותו. אני צריך למצוא דרך להקטין אותו כדי להירגע, שאני יכול להמשיך בשלי. אז אוטומטית כל אחד מאיתנו יש לו התנגדות. שהוא רואה מישהו טוב ממנו, הוא מיד מחפש בו מומים, הוא מתנגד, הוא לא יכול לקבל את זה שהוא יותר טוב. כי אם הוא יותר טוב, אז אני צריך גם להגיע לשם, אני לא יכול להישאר במקום שלי. אז הוא מתנגד, ויש בזה דרגות. הוא מתנגד, זה דבר פנימי, מתנגד, הוא לא רוצה לקבל את זה. דבר נוסף, הוא מבזה. ביזוי זה שאם מישהו ישאל אותך מה דעתך, זה יגיד גם את דעתו. בסדר, לא צריך להגזים, אל תתרגש, אל תתלהב, זה סתם, זה לא אמיתי, זה לא שייך אלינו, מה הוא חושב לעצמו. בכל תחום, לא רק תפילה, סתם הבאתי תפילה בתור דוגמה. כל אחד שנראה אותו בתור איזה כוכב באיזה תחום של קדושה, של טוב, של חסד, אנחנו לא נוכל לקבל את זה, אנחנו כבר נתחיל לבזות את זה. וזה יכול גם להתפתח שאנחנו כבר נעשה ממנו עכשיו משהו ממש שלילי, ונחרף אותו ונגיד שזה בכלל, זה צריך להרחיק את הבן אדם הזה, הוא סתם פה משתה בבריות, ומה הוא חושב לעצמו, זה יכול להתפתח מאוד יפה. למה זה כך? בגלל שיש לי בעיה. מה הבעיה? למה שאני לא יהיה מוכן לקבל שיש מישהו שטוב ממני, ואני אלמד ממנו? עד רבה. העולם היה נראה נפלא, אם כל אחד היה לומד ממישהו שהוא טוב ממנו. הצלנים היו לומדים מהריזים, תמצנים היו לומדים מהנדיבים, הטיפשים היו לומדים מהחכמים, הכל היה נפלא, כל אחד היה לומד ממי שיותר טוב ממנו, וכולם משתפרים. איזה יופי של עולם. למה יש לי התנגדות לקבל את זה שמישהו טוב ממני? למה? מה הסיבה? אז אומר רבי נחמן, אני אגלה לך סיבה שאתה לא היית יודע ולא היית חושב אותה. זה מחמת שמקבלים תורה מתלמידי חכמים שדין יועדאין. יש פה מין הגדרה משונה, מין תואר משונה, שבעצם התואר הזה הוא לא מופיע לראשונה בספרי רבי נחמן, הוא מופיע בזוהר. הזוהר אומר שיש מושג שנקרא תלמיד חכם שד יהודי. מה זה הצירוף מילים הזה? תלמיד חכם זה תלמיד חכם, יהודי זה יהודי, ושד זה שד. מה הקשר עכשיו לחבר את הדברים? מה זאת אומרת? תלמיד חכם שד. מה זה? זה בן אדם? או מה זה? זה מין יצור כזה? מה הכוונה פה? אז הזוהר אומר שיש כזה דבר. מה זה תלמיד חכם? אדם שיש לו ידע רב בחוכמת התורה. נכון? אז מה זה? עכשיו, מה קשור פה שד? אז אומר רבי נחמן, כי תלמידי חכמים שדים יודעים ומקבלים תורתם מהשדים. שיש להם תורה נפולה מאלפים נפולים. אדם שיש לו ידע, אפילו שהידע שלו הוא ידע קדוש ואמיתי, זה שום דבר.
מתי זה שווה משהו? כשהמעשים שלו מקבילים ואפילו מרובים על הידע שלו. כמו שחזל אומרים, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, למה הוא דומה? לעץ ששורשיו מועטים וענפיו מרובים, אפילו רוח קטנה הופכת אותו על פניו. הרבה דיבורים, הרבה ידע, הרבה חוכמה, תכלס, מה אתה שווה בתור בן אדם? אם המעשים שלך רבים מאשר החוכמה שלך, אז הפוך, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, למה הוא דומה? לעץ שענפיו מועטים ושורשיו מרובים, אפילו כל הרוחות שבעולם לא יכולות להפוך אותו. מתי אדם נכשל כשהוא עומד במבחנים של החיים? כשהוא הרבה דיבורים, הרבה חוכמה, אבל בתכלס הוא לא כזה מציאה מבחינת המעשים. אז כשאדם לומד הרבה חוכמה ואפילו הרבה תורה, אבל הוא לא מלווה את זה, הוא לא מגבה את זה במעשים טובים, בשינוי מהותי של האישיות שלו, בהתגברות על התאוות, על המידות הרעות, על הגאווה, על ההתנשאות, על כל הרצונות הנמוכים, אז כל החוכמה שלו וכל התלמידות חכמות שלו זה שום דבר. עד כדי כך שאומרים חז"ל שתלמיד חכם שאין תוכו כברו, הרי הוא קקל שבציבור. אחד שיודע הרבה, ממש מופלג בחוכמה, חוכמת התורה, אבל אין תוכו כברו, הפנים שלו זה לא כמו החוץ שלו, מה שהוא יודע זה לא מה שהוא עושה. אתה בסוף השורות האחרונות של עם ישראל, התורה שלך לא מעניינת אותנו, אתה לא כזה חשוב, אתה לא כזה נכבד. אז מי שנפל במקום הזה, כמו שחז"ל אומרים, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו, אז הוא עכשיו מסתבך עם השדים, והם בוחרים בו להיות נציגות שלהם עלי אדמות. נכון שהוא תלמיד חכם, נכון שהוא יודע הרבה, אבל הידע שלו לא משרת את הקדושה, אלא את הצד השני, את הצד האחר. יש סיפור בגמרא על שניים מגדולי ישראל, שמעיה ואבטליון, שהיו גרים, נולדו כגויים, אבל הם חיפשו את הדרך, חיפשו את האמת, התגיירו והפכו להיות מנהיגים, המנהיגים של עם ישראל, שמעיה ואבטליון. אז פעם אחת הגמרא מספרת ששמעיה ואבטליון הלכו באיזשהו מקום בדרך, והם ראו שהכהן הגדול, שזה תפקיד מאוד מאוד מכובד ומקודש בעם ישראל, יוצא מבית המקדש והמונים מלווים אותו, מכבדים אותו, והוא היה במשרה מכובדת, אבל באופן אישי הוא לא היה אדם ברמה איכותית של מעשים. הוא היה במשרה מכובדת, בייחוס מכובד. ואז כל ההמונים האלה שראו את שמעיה ואבטליון, שהם באמת המנהיגים בהי הידיעה של עם ישראל, עזבו את הכהן והלכו ללוות אותם, לכבד אותם. אז הכהן הזה נפגע מזה שבאמצע שמכבדים אותו פתאום הולכים לכבד מישהו אחר. כבר מראה מה היה חשוב בעיניו, הכבוד שלו ולא הכבוד של התורה, כי באמת היה, אם היה בן אדם אמיתי, היה הולך גם לכבד אותם, מה מפריע לך? אז הוא נפגע והוא רצה להקוץ אותם. אז מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, שלום לכם בני העמים, שלום גויים. כאילו מה אתם סך הכל? הוא מדבר אל מנהיגים של עם ישראל. אז הם לא התבלבלו, ומה הם ענו לו? כי הוא אומר להם, אתם מאיפה באתם? עכשיו, כאילו מה הוא אומר? אני באתי מכהונה, השיא של הייחוס של עם ישראל, אני כהן גדול, לא יכול להיות מקום יותר מקודש. אתם באתם מגויים, מה אתם עכשיו פה מחפשים כבוד? אז הם אמרו לו, שלום לך, בן אהרון, שזה הייחוס שהוא התכבד לומר, אני מיוחס לאהרון הכהן, שלום לך, בן אהרון, שנוהג כמנהג העמים. אתה מאוד מיוחס מצד עצמך, אבל ההתנהגות שלך זה כמו גויים, אז מה אתה מתלהב? הייחוס שלך, המעמד שלך, המשרה שלך, הידע שלך לא מעניין. מי אתה זה מה אתה עושה ואיך אתה חי ואיך אתה מתנהג. זה מה שאתה שווה. זה ההשקפה של היהדות. לא התארים, לא המשרה, לא הייחוס, ואפילו לא החוכמה, היא מה שהופך את האדם לבעל ערך. הדבר הכי משמעותי זה המעשים שלו. לכן שוב אנחנו נחזור מה שהתורה אומרת, מה שחז"ל אומרים. כל האומר אין לי אלא תורה, אני לא יודע כלום, רק תורה. אומרים חז"ל, אפילו תורה אין לו. מה זה אין לי לתורה? מה עם תפילה? מה עם מעשים טובים?
לא, העיקר תורה, תורה תסדר את הכל. אם אתה לא מתקן את עצמך, חז"ל אומרים, זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשית לו סם מוות. איך אתה, תורה, מה התורה? יש זכה, לא זכה. ומסביר עריף, אחד מהראשונים, שלא זכה זה אחד שאינו עוסק כראוי בתפילה. אפילו אם הוא מתפלל, לא עוסק כראוי בתפילה, זה נקרא לא זכה. שמה הוא יכול, מה הוא כבר יכול לצפות שיקרה לו? כל אדם עם התאוות שלו הולך לאן שהוא הולך, אז יש לו חוכמה של התורה, אז מי הבעל תאווה חכם? מה זה משנה? אבל אם יש לו תפילה, אם הוא מתחנן, מבקש עזרה לשנות את עצמו ולא רק להיות, כמו שחזל קוראים לזה, חמור נושא ספרים, אז באמת הוא יכול להשתנות. אז מי שלא משתנה, ואף על פי כן לומד תורה, יכול לקרות כזה דבר, לצערנו זה קורה הרבה, ואם הזוהר נותן לזה שם, תלמיד חכם, שד יהודי, אז כנראה שזה בהחלט תופעה. מה זה נקרא שקוראים לו שד? כי הם מקבלים תורתה מהשדים. בואו נראה מה הכוונה שדים, ומה זה נקרא מקבלים תורתה מהשדים. שיש להם תורה נפולה מאלפים נפולים. אז ההסבר הוא כך. כל דבר שבעולם יש לו את המקום המקורי והמדויק שלו. ואם יש רע בעולם, ואם אנשים עושים מעשים רעים, מתנהגים לא כשורה, בפרט אם הם מתמידים בזה, וזה הופך להיות סטטוס, זה הופך להיות מנהג שכולם מקובל עליהם, אז האווירה, האוויר בעולם משתנה, ודברים, זאת אומרת, כוחות, אנרגיות, הבנות, צורות תפיסה שיש בעולם, נופלות. זאת אומרת, יורדות למקום נמוך, ולא ממלאות את התפקיד המדויק שלהם. סתם דוגמה, כמו צורה המביישת שבה בני האדם משתמשים במילה אהבה. אהבה זו מילה מאוד יפה, אבל היום היא שווה ערך לכל תאווה שאדם עסוק רק בעצמו ובהנאתו, הוא קורא לזה אהבה. אז המילה הזאת, הדבר הזה נפל, הוא כבר משרת מטרה אחרת, ככה קוראים לזה, אבל זה לא זה, לא זאת הכוונה של המילה הזאת. אז גם התורה נפלה. זאת אומרת, היו תקופות שהתורה הייתה במקום המדויק שלה. אבל קרה מה שקרה, אם בחורבן הבית ובחטאי הדורות, גם התורה נפלה. זאת אומרת, גם התורה התגלגלה למקומות שזה לא מתאים לה. והיא נמצאת במשבצות ובהתנהגויות ובתפיסות שזה לא באמת התורה. אז יש תורה נפולה מאלפין נפולין. אז מה זה אלפין נפולין? התורה זה דעת. והדעת של התורה היא מורכבת מאותיות האלף בית. זה לא סתם אותיות, כמו שזה בשפה אחרת, שהסכימו בני אדם שהאותיות האלה ביחד יצטרפו למילים שמביעות משמעות כזאת או אחרת. בלשון הקודש, כל אות זה כוח רוחני שפועל בעולם. המספר שלו, הצורה שלו, המשמעות המילולית שלו, מרמזים על העניין מהו הכוח הזה שפועל בעולם. והתורה זה צירוף של כוחות. זאת אומרת, אם אנחנו רואים שכתוב בתורה ויומר אלוקים יהי אור ויהי אור, אז המילה אור זה לא רק הסכמה של בני אדם שהדבר שמאיר את החשיכה יקרא אור, כמו שבאנגלית זה light. זה יכול להיות כל דבר אחר בכל שפה, אבל בעברית זה לא הסכמה של בני אדם לקרוא לזה ככה, זה משהו אחר. זה שלוש כוחות רוחניים שפועלים בעולם, א', ו' ור'. כשהם מצטרפים, המהות הפנימית שלהם מהווה את העניין אור. וכשלומדים על הכוחות האלה, אפשר לדעת, אומר רבי נחמן, הכל, על כל דבר, אם יודעים ללמוד את האותיות ואת המשמעות שלהם. רבי נחמן אומר שאם אדם היה יודע טוב קבלה, אז מהמילה אריה הוא יכול לכתוב ספר על כל אורחות החיים של האריות בלי לראות אריה. כי הוא יודע מה זה א' ר' י' ה' שמצטרפים בצורה הזאת. אנחנו כמובן רחוקים מאוד מהידע הזה, מהחוכמה הזאת. עכשיו, בתוך האותיות יש בגמרא הסבר על כל אות. מה זה אומר? יש ספר מאוד מעניין על העניין הזה שקוראים לו עולם האותיות של הרב מונק. מי שמתעניין יכול לחפש את זה ולראות שם דברים מאוד מאוד מעניינים. כל אות זה כוח. מה זה האות א'?
האות א' זה כוח הלמידה. בארמית ללמד זה לאלף. אולפנה, בית לימוד, אולפן, לימוד, זה מילה בארמית. אלפך חוכמה. אנחנו משתמשים במילה אילוף בהקשר אחר, אנחנו משתמשים בהרבה מילים בהקשר אחר, בהקשר לא מדויק, לא על פי התורה. למשל, אנחנו משתמשים במילה סבל כדי לתאר מכאוב. אבל מי שיסתכל בכל התנ"ך, כל פעם שכתוב את המילה סבל, משמעות הדבר היא רק נסיעת מסעות, לא מכאוב. רק בתפיסה שלנו, כל מאמץ הוא מכאוב, כי אנחנו לא רוצים להתאמץ, אז נהפך לנו בשפה שמכאוב זה סבל. אבל בעברית תקנית, בעברית של תורה, סבל זה סבל, נסיעת מסע, לא דווקא מכאוב. סתם דוגמה אני נותן. אז א' זה לימוד, כוח הלימוד. מתוך כל האלף בית אותיות, בחטאי הדורות, או בחורבן הבית, רבי נחמן לא מציין מתי זה קרה, הייתה נפילה של התורה, ובתורה נפלה האות א'. נפלה והתגלגלה והידרדרה למקומות מאוד מאוד נמוכים. מה זה האות א'? זה כוח הלימוד. אנחנו לא יודעים מה זה לימוד, אנחנו יודעים מה זה שינון, אנחנו יודעים מה זה לקלוט ולפלוט. לימוד זה משהו אחר. אז רבי נחמן מסביר פה את הכוחות שבתוך כוח הלימוד. אחר כך הוא מסביר מה זה נקרא שהם נפלו, ומה אנחנו יכולים לעשות נגד זה. אז רבי נחמן אומר כך, כוח הלימוד זה משל, מליצה וטעמים נפלאים. מה זה משל? אני רוצה להסביר משהו למישהו, אני רוצה ללמד אותו. עכשיו, תמיד מי שמלמד יודע משהו שזה שמולו לא יודע אותו. עכשיו, איך אני יכול להסביר משהו למישהו? הצורה הכי טובה להסביר משהו למישהו זה באמצעות משל. למשל, אפילו רעיון פשוט מתמטי, 10 פחות 9 שווה 1, נכון? תקנו אותי אם אני טועה. אז לילד צריך להגיד לו, למשל, ליוסי היו 10 ג'ולות, ולרמי הייתה 1, ונתן לרמי 1. כמה נשארו ליוסי? מה אתם אומרים? 9 ג'ולות. יש פה רעיון מופשט של מתמטיקה, אז מלבישים אותו במשל. למשל, הנה דוגמה איפה זה מתגלה. זה כוח של משל, להסביר למישהו, להמשיל לו את זה בדוגמה מהחיים שלו, ואז הוא יבין את זה מאוד טוב, כי את הדוגמה הוא מכיר. וכמה שבן אדם יכול להסביר לשני דוגמאות יותר טובות מהחיים שלו, הוא יבין את העניין יותר טוב. זה משל. מה זה מליצה? מליצה זה יכולת הסברה שנוגעת ללב. יש מצווה בתורה להספיד את הנפטר לו עלינו. רבי נחמן אומר, לא מישהו שקרוב לנו חלילה, סתם מספרים על מישהו שנפטר. אז אם אני אבוא להגיד למי שאתה יודע, פלוני נפטר. אז כן. מה, אני לא מכיר אותו. אבל מי שאולי להגיד, תקשיב, אתה יודע מי הוא היה? בוא תשמע. איזה בן אדם הוא היה, איזה הפסד זה. הוא יכול להתחיל לספר לך ולהיכנס איתך לעניין הזה בצורה מליצית, בצורה נוגעת ללב. אתה יכול גם בסוף לבכות ולהצטער מעומק הלב שאיבדנו כזה אדם יקר. זה נקרא מליצה. כל השירה, הספרות, זה הכל מליצה. להסביר את זה יפה. וגם שם יש חוקים, כי יש כל מיני שפות. יש פרוזה, יש כתיבה ריאלית, יש פנטזיה, יש כל מיני צורות לכתיבה. וזה שפות שאם מסבירים לי את זה ככה, זה נוגע לי ללב. זה מדבר אליי, זה בשפה שלי, אני אוהב את זה. וטעמים נפלאים. מה זה טעמים? אתה אומר משהו, עכשיו תסביר. מה הטעם? למה? ככה זה הדבר. בסדר, תן לי להבין. למה זה ככה? כי יש עניין כזה, ויש עניין כזה, ויש צד כזה, וצד כזה. אתה יכול להסביר את הטעמים, את המשמעויות שיש בעניין הזה, איך זה עובד, ומה הצורך של זה.
עכשיו הנה דוגמה, שלושה כוחות של לימוד. זה כוחות של לימוד. אומר רבי נחמן, האלף, כוח הלימוד, נפל. לאיפה הוא נפל? לשדים. לא ניכנס עכשיו מה זה שדים, זה לא כל כך עקרוני, אבל הנקודה הפשוטה, התרגום לשפה שלנו זה, שזה נפל למקום שאין בו שום תועלת ושום תכלית. נראה את זה גם בהמשך. זה לא משרת שום מטרה. זה קשור לסיטרה אחרה. סיטרה אחרה, הצד האחר. יש את הקדושה, יש את הצד האחר. למשל, אם דיברנו על משלים, מה זה משל? לקדושה ולצד האחר. יש את הבן אדם, ויש את ההשתקפות שלו במראה. מה ההבדל בין האדם להשתקפות שלו במראה? מה זאת אומרת מה ההבדל? זה אדם, וזה כלום. זה רק השתקפות, שעכשיו אני יכול לראות את הדמות שלו, אבל אין שם כלום. לא גוף, לא נפש, לא נשמה, לא רוח, לא היסטוריה, לא עבר, לא עתיד, לא מעשים, לא ישות, לא מהות. כלום, אין שם כלום, כלום, כלום. זה רק נראה אותו דבר. אבל בעצם זה יש וזה אין. זה דוגמה מה נקרא סיטרה אחרה, צד האחר. זה נראה אותו דבר, אבל זה לא קיים בכלל. ולכן אומר הזוהר, סיטרה אחרה הסתריס ולא אביד פרין. כלומר, הצד האחר הוא מסורס, הוא לא יכול להעמיד תולדות. למה? כי זה רק השתקפות. לא יכול לצאת מזה שום דבר. גם פה רבי נחמן יביא את העניין הזה, ש... לא יוצא מזה כלום, זה לא יכול לצאת מזה שום דבר. אז השדים זה כוח שהוא עושה הרבה רעש וצלצולים, לא יוצא מזה שום דבר. אז כוח הלימוד, כוח המשל, המליצה והטעמים נפל. ואותם תלמידי חכמים, מאחר שמעשיהם אינם מתוקנים, אז הקשר שלהם לקדושה הוא קטן מאוד. יש להם רק את הידע, אבל אין להם את המהות של הקדושה, אז הם הופכים להיות חברים של הכוחות השליליים הללו. והכוחות השליליים הללו מצאו להם חבר כלבבם. הנה הם יעבירו את המסר העקר שלהם באמצעות דברי תורה. מה יותר יפה מזה? איזה תעלול מתוחכם זה? להעביר מסר של אפסות ושל עקרות ושל חוסר צמיחה וחוסר שינוי באמצעות דברי תורה. זה ודאי מאוד מאוד משמח אותם שהם יכולים למצוא פרטנר לעניין הזה. אז הם מעניקים כמתנה לאותם תלמידי חכמים את התורה שלהם. שמאיפה היא באה? מהאלפין הנפולים. מהי התוצאה של זה? ובשביל זה, אבל תלמידי חכמים שדים יהודאים מקבלים מהם דרך הקליפות. מקבלים את החיצוניות, את השתקפות, לא את הדבר עצמו. ובשביל זה כל דיבורם דרך משל ומליצה וטעמים נפלאים, כי שורשם אלו אלפים. מקבלים מתנה מהשדים, ברק, יכולת רטורית, הסברים, משלים, יכולת הסברה מעולה, מבריקה. הם יכולים לטבל את זה גם, כמו שבעולם אוהבים לטבל כל דבר במילים לועזיות, זה עושה הרבה רושם. אז בתוך העולם התורני אפשר לטבל כל דבר במילים מהקבלה, זה גם עושה הרבה רושם. וכך הם קיבלו מתנה מהשדים. ואז מה שהם אומרים, יש לזה ברק, זה יפה, זה משכנע, זה נראה מה זה רציני. שלמה אומר, רבי נחמן, זכה להם בקדושה. תסתכלו על הספרים שכתב שלמה. משלי, שיר השירים, קהלת. מליצה, שיר, משל, חוכמה, הסבר, טעמים. זה דוגמה למי שזכה לזה בקדושה. יכול לקחת רעיון ולהסביר אותו. שמעתי פעם מהרב טייכנר הסבר, מה זה נקרא 3,000 משל? 3,000 משל זה לא שיש לו ספר שכתוב בו 3,000 משלים. אלא שהוא מסוגל לקחת רעיון, אמיתי וקדוש, ולהסביר אותו 3,000 מדרגות יותר נמוך מהמקום שהוא נמצא בו, עד שהוא יגיע למשל כזה שגם בן אדם שהוא 3,000 מדרגות יותר נמוך ממנו יוכל להבין את זה. שזה בדרך כלל זה דבר מאוד מאוד קשה, בן אדם שמבין משהו קצת קשה לא להסביר את זה למישהו. עכשיו תכף תסביר את זה במשל. עכשיו מי שבכלל רחוק מזה עוד יותר קשה. אז זה האומנות של שלמה. שלמה זכה להם בקדושה.
אז אומר רבי נחמן, המתנגדים, המבזים והמחרפים יראי השם, יש לך התנגדות לקדושה או לאנשים קדושים, ואתה מתחיל לחפש להטיל בזה מום, אתה יודע מה הסיבה? זה מחמת שמקבלים תורה מתלמידי חכמים שדים מיודעים. שמעת תורה פגומה, שמעת תורה נגועה, שהיא בכלל תורת השדים, ובגלל זה קרה לך מה שקרה לך. אתה קיבלת הרעלת דם, אתה אפילו לא יודע. בוא נראה מה קורה, ונחמן מסביר, מה קורה לאלה ששמעו את התורה הזאת, מה זה עושה להם. ואלו התלמידי חכמים, נאמר עליהם, יש פסוק בישעיהו, המעט מכם הלאות אנשים כי תלאו גם אלוקים, כי מייגעים אנשים שבאים לשמוע דרושם ותורתם. ואנשים חושבים שיבואו לאיזהו תועלת על ידם, היינו שיבואו לדעת את השם איך לעבוד. והם, האנשים, אין משיגים שום תועלת. כי תורתם של אלו התלמידי חכמים אין לה כוח להדריך את האדם בדרך הטוב. כי מבישה לא הווה טוב, מירה לא נהיה טוב, משיקוף לא נהיה בן אדם. ולא עוד, המשך הפסוק, כי תלאו גם אלוקים, כאילו לואה הקדוש ברוך הוא מלעזור לעובדים אותו. נמצא שעל ידי זה אלו בני אדם נופלים בכפירות גדולות וחושבים חס ושלום לא יראה ולא יבין אלוקים במעשה בני אדם. על ידי זה את יראי השם לא יכבדו ומחרפים ומביישים אותם. אז רבי נחמן מסביר את התהליך, אומר ככה, כשבן אדם בא לשמוע תורה יש לו איזה הנחת יסוד מוצדקת ונכונה, שמה? שתורה זה תורת חיים. אני צריך לשמוע דברי אלוקים חיים. מה זה דברי אלוקים חיים? זה דברים אלוקיים והם מביאים לי חיים, הם מביאים לי חיוך, הם מביאים לי חיות, הם נותנים לי כלים, הם ישנו לי את החיים. זה מה שבן אדם מצפה טבעית מתורה, והציפייה הזאת היא נכונה, זה באמת תורה, תורת חיים. אבל ונחמן אומר, אנשים חושבים שיבואו לאיזהו תועלת על ידם. אנשים חושבים, אני אלמד תורה, אין לי תועלת. איזה תועלת? היינו שיבואו לדעת את השם איך לעבוד. התועלת הכי מעולה שאדם יכול לצפות ובאמת יכול לזכות על ידי לימוד התורה, זה לדעת את השם איך לעבוד. תראו איזה ניסוח מעניין יש פה. למה רבי נחמן לא אומר לדעת איך לעבוד את השם? ולמה הוא לא אומר רק לדעת את השם? מה זה לדעת את השם איך לעבוד? זה לא דקדוק, מה זה? אז באמת זה דקדוק. ורבי נחמן התכוון לומר כך, אם היה כתוב כאן שהמטרה, התועלת, היא רק לדעת את השם, לדעת את השם הכוונה חוויה עמוקה של חיבור, של נוכחות עם הקדוש ברוך הוא. חוויה, לדעת את השם. האדם ידע את חווה אשתו, חוויה של חיבור עמוק, מהותי, של אהבה. אם זה היה כתוב רק שהמטרה והתועלת זה לדעת את השם, הייתי אומר, זאת המטרה, לא משנה איך. אולי גם בסמים אפשר להגיע למטרה הזאת. ואם היה כתוב רק, היינו שיבואו לדעת איך לעבוד את השם, הייתי אומר שהמטרה היא העבודה. המעשים, הפעולות והמצוות, זאת המטרה. אבל זאת לא המטרה. יש פעולות, יש מצוות, והמטרה שלהם לדעת את השם. לכן צריך לכתוב כך. אם היה כתוב רק לדעת איך לעבוד את השם, הייתי חושב שהעיקר זה העבודה. לא, העיקר זה לדעת את השם. אז לכתוב רק לדעת את השם, לא. לדעת את השם באופן של עבודת השם, לא באופן מדומיין. לא באופן של חוויות ורגשות שלא קשורים לכלום. שאני אעבוד אותו, שאני אתייגע, שאני אשתנה, ואז אני אגיע לדעת את השם. אז לכן, המטרה באמת זה לדעת את השם, אבל איך לעבוד? הדבר הזה, אומר רבי נחמן, זה טבוע בכל יהודי. ההנחה הזאת. תורה תוביל אותי להכיר את השם, להרגיש את השם, להתענג על השם, וגם לדעת איך אני יכול, מה אני יכול לעשות כדי להתקרב אליו, להשתנות. זאת היא הנחת היסוד. ואנשים חושבים, אומר רבי נחמן, שיבואו לאיזהו תועלת על ידם, היינו שיבואו לדעת את השם, איך לעבוד. אבל מה קורה בשטח?
והם האנשים אין משיגים שום תועלת. עכשיו הם באים, שומעים דברי תורה, שומעים דרשות, שומעים רעיונות, אחרי זה הם אומרים, נו, מה? אין לי שום תועלת. אני יודע את השם? לא. אני יודע איך לעבוד אותו? לא. אז מה נהיה לי מכל זה? ברק, צלצולים, מילים, רעיונות, חוכמה, חריפות, נהדר, מילים בקבלה, תכלס, עושה לי משהו? משנה אותי משהו? לא. למה? כי תורתם של אלו התלמידי חכמים אין לה כוח להדריך את האדם בדרך הטוב. זה באמת הבעיה החמורה של אותה תורה. למה? כי זה לקוח מהשדים, זה לא בא ממקום טהור, זה בא ממקום של ידענות, של התנשאות, לא ממקום של קדושה וזכות. אז זה לא יכול להדריך אותי, מבישה לא אהב את אבא. אז מה קורה? אומר הפסוק בישעיהו, הנביא ישעיהו בא וטוען, המעט מכם, לא מספיק לכם, הלאות אנשים כי תלאו גם אלוקים? הוא פונה לאותם תלמידי חכמים, ישעיהו הנביא, ואומר, לא מספיק לכם שאתם מעייפים את הבן אדם שבא לשמוע אתכם ולא נותנים לו כלום? לא מספיק לכם שאנשים לא משיגים שום תועלת? ולא עוד, אלא גם תלאו גם אלוקים. אתם מעייפים גם את הקדוש ברוך הוא. למה? איך זה יכול להיות? כאילו לואה הקדוש ברוך הוא מלעזור לעובדים אותו. עכשיו האנשים קיבלו מסר להשתנות, תשכח מזה, תורה זה יפה, זהו, אמרנו. עכשיו איך הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לבן אדם הזה? הבן אדם הזה כבר משוכנע שאני בארץ, הקדוש ברוך הוא בשמיים, קשר בינינו לא יהיה. זה יפה, זה חכם. כמו שקיבלתי איזה מכתב לא מזמן ממישהו, הוא אומר לי, שמעתי שחזרת בתשובה, גם אני שנים כבר לומד באוניברסיטה קבלה, זה מאוד מעניין. נדע? נו, אבל מה איתך? אבל מה עם החיים? מאוד מעניין, מאוד מעניין. גם, לא יודע מה, גם חיפושיות זה מעניין. מה זאת אומרת שזה מעניין? אם זה לא נכנס לך לחיים ושינה אותך, זה קשקוש. מה זאת אומרת מעניין? כמו אחד אומר, זה מאוד מעניין הרעיון שלא לגנוב. אבל להשלים ציוד זה בסדר. כאילו, זה סך הכל מה? התקשרתי שעה על חשבון הבוס, לא אמרתי לו, מה, אני חייב להגיד לו כל דבר? ומצאתי איזה, אני יודע מה, עת, אז מה, אני חייב עכשיו לחפש לי של מי זה? דיינו, מה עכשיו? אז בגלל זה אני גנב? כן, בגלל זה אתה גנב. אז זה רעיון יפה, אבל איפה אני? אז כאילו לואה הקדוש ברוך הוא מלעזור לעובדים אותו. בן אדם בא מתוך ציפייה, זה יחיה אותי, זה יקרב אותי לשם, זה ישנה אותי. אבל הוא שומע ושומע ושומע ושומע. טוב, מה נהיה? זה לא משנה אותי, זה לא מקרב אותי, זה לא נותן לי כלים. אז מה המסקנה? כנראה שהתורה זה לא תורת חיים באמת. כנראה שזה באמת רק דברים יפים. למה לא? אבל זה באמת לא דברים שבאמת יכולים להיכנס לי לחיים, זה לא נותן לי כלים. אז מה יוצא, אומר רבי נחמן, נמצא שעל ידי זה אלו בני אדם נופלים בכפירות גדולות, וחושבים חס ושלום לא יראה ולא יבין אלוקים במעשה בני אדם. מסקנה, אלוקים בשמיים, אני בארץ. הוא לא רואה אותי, אני לא מעניין אותו, אני לא יכול להתקרב אליו, אני לא יכול להשתנות, זה הכל סתם דיבורים. זאת המסקנה, לא יראה ולא יבין אלוקים במעשה בני אדם. אין קשר בין השמיים לארץ. עובדה, אלו שמדברים בשם התורה לא הביאו אותי לשמיים. אז כנראה באמת אין קשר. שלב הבא של אותה כפירה, אומר רבי נחמן, על ידי זה את יראי השם לא יכבדו, ומחרפים ומביישים אותם. אחרי שאני כבר די ברור לי שאני לא יכול להשתנות, והתורה זה דברים יפים, אבל זה לא ממש משנה לי לחיים, פתאום אני רואה איזה אחד שפתאום מתפלל מכל הלב, או פתאום מתחזק באיזה עניין, יאללה יאללה, מה עכשיו קרה? מה אתה משחק להיות הצדיק? כי אני, ברור לי שאין כזה דבר. אז מה זה? זה משחק. אני לא מאמין בזה כבר. מה, אתה מחשב שאתה תשתנה? אתה חושב שאתה עלה לשמיים? עזוב, מכיר את זה, גם אני הייתי שם, ואתה טיפול מזה, ולא יגיע, תגיע מזה לשום דבר, וזה הכל רק דיבורים יפים. בגלל שנכנס לו הערס הזה, שהכל זה רק דיבורים יפים, אז כשהוא רואה מישהו שמתייחס לזה אחרת, ברצינות, אני אשתנה, התפילות שלי מתקבלות, ומה? תפסיק. זה לא, הוא לא מאמין בזה, הוא מזלזל בזה, הוא מבזה את זה. מה אתה באמת מתכוון להגיד שזה אפשרי? זה בלתי אפשרי. וזה קורה לכל אחד מאיתנו, אומר רבי נחמן.
בגלל ששמענו, לך תדע איפה ומה ומי, תורה, או דברים בשם התורה, שיש בהם טעם לפגם, והם לא באים ממקום טהור, והם לא נותנים לבן אדם שום כיוון, רק הם נורא נורא יפים, ומבריקים. אז נכנס לנו בלב שזה התורה, זה יפה, אבל זה לא עוזר לי בחיים. ככה יצא לנו. עכשיו, בוא נחזור לסיפור. מה כל זה קשור לסיפור עכשיו של רבי יושע בן חנניה וחכמי אתונה? תכף נראה מה הפתרון. זה עכשיו, הסיפור הזה זה הפתרון. אז עכשיו אומר רבי נחמן, בוא נסביר לכם את כל הסיפור. הסיפור הוא כזה. הם אומרים לו ככה, זהו שאמרו סבא דבי אתונה, בנילן ביתה באוויר עד אלמה. תבנה לנו בית באוויר העולם. אומר רבי נחמן, כי אלו בני אדם הרוצים לערוך עבודתם, על ידי התורה ששומעים מתלמידי חכמים שדין יהודאים, ובאמת אין להם על מה שיסמוכו. והווי כאילו רוצים לבנות בית באווירה, כי תלמידי חכמים שדין יהודאים הם פורחים באוויר ואין להם על מה שיסמוכו, כמו השדים שפורחים באוויר. אומר רבי נחמן כך, תשימו לב טוב למילים שהם אומרים. מה הם אומרים? אומרים להם, תבנה לנו בית באוויר העולם. תרגום, אנחנו הרי יודעים שתורה זה דבר יפה, חריף, מעניין. בנה לנו איזה מגדל פורח, תגיד לנו איזה דבר יפה ככה באוויר, כזה יפה, איזה משהו שנאהב את החריפות שלו, את הברק שלו, את המילים הקבליות, תגיד לנו איזה משהו ככה. הם פוגשים אותו, הוא חכם יהודי, אומר, שמענו יהדות זה יפה, בוא תספר לנו איזה משהו יפה, חריף של יהדות כזה יפה, מבריק, תראה לנו משהו יפה. זה מה שהם מבקשים. תבנה לנו בית באוויר. מה זה בית באוויר? תלוש. לא קשור לכלום. ואמר שם, וקם בן שמיה להרה. היינו התלמיד חכם האמיתי הוא בן שמיה להרה, כתרגומו, כי כל בשמיים ובארץ. דאחיד בשמיה והרה. שימו לב, הם אומרים לו, תבנה לנו בית באוויר. והוא בונה להם בית בין השמיים לארץ, לא באוויר. בין השמיים לארץ. מה ההבדל? יש הבדל גדול. יעקב אבינו חולם חלום. בחלום הוא רואה סולם. בסולם הזה הוא רואה שהרגליים שלו בארץ והראש שלו בשמיים. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. זה תורה. מתחיל ממך, עולה למעלה. אתה יכול לעלות. עכשיו, משהו סתם בחלל זה מנותק. בית בין השמיים לארץ, זאת אומרת אפשרות לחבר את השמיים ואת הארץ, להוריד את השמיים אליך, לעלות את הארץ למעלה. זה אומר להם, תראו, אני הולך להראות לכם דבר שלא ראיתם. אתם רוצים איזה יופי כזה באוויר, ואני רוצה להגיד לכם, לא, יש סולם, אפשר לעלות, אפשר להשתנות. אחרי שהוא בונה להם את זה, הוא אומר להם, עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. תביאו לי טיט ולבנים משם. אומר רבי נחמן, כי טינה נכנס בליבם של אלו ונעשה ליבם לב האבן. כשתלמיד חכם האמיתי רואה מחשבתם הרעה, אומר להם שיוציאו הטינה מליבם. שיוציאו הטינה שבלב האבן ואל יכפרו בקדוש ברוך הוא. הוא בונה להם את זה, והוא אומר להם, תראו, אני יודע שציפיתם למשהו אחר. ציפיתם לברק, לרעיונות, ואני מספר לכם שיש דרך לשמיים. אני יודע מה אתם חושבים על זה, אתם לא מאמינים בזה, יש לכם לב אבן ובתוכו יש טינה, יש התנגדות, יש מרירות. אני אומר לכם, תוציאו את הטינה, תשברו את האבן, תביאו לי טיט ולבנים, תשחררו את הלב שלכם מההתנגדות לרעיון שאפשר לעלות לשמיים. זה לא מגדלים פורחים באוויר, אפשר באמת לעלות לשמיים. אז מה הם אומרים לו? מי יכול לעלות לשם? זה מה שאמרנו, הם לא מאמינים שאפשר לעלות. הם אומרים, תביא לנו איזה סרט, אבל לא באמת שנגיע לשם או שנעלה לשם. אז מה הוא אומר להם? מי יכול לבנות? אז מה התשובה במי יכול לבנות? מי יכול לעלות? מי שיכול לבנות. אם אני יכול לבנות, אני יכול לעלות. ואני גם יכול להעלות. יש בסיפורי מעשיות של רבי נחמן
הסיפור על בן מלך ובן שפחה שנתחלפו, ובסופו של דבר הם עוברים כל מיני הרפתקאות, ואז הם מגיעים ביער, נפגשים ביחד שניהם, והם מגיעים למקום ששם פוגש אותם איש היער, איזה דמות מסתורית ומעניינת, ואיש היער אומר, בואי ניקח אתכם לבית שלי. ואז הם מגיעים לאיזה מקום, ופתאום רואים שהבית שלו מרחף באוויר, בדיוק זה. והם רואים שיש נחשים ועקרבים בדרך. אז הם אומרים, איך נעבור פה? יש פה נחשים ועקרבים. אומר להם, זה הבעיה שלכם, איך תעברו פה ואיך תגיעו לבית שלי? מה, זה בדיוק אותו מבנה. איך, מי יעלה? מי בונה? איך נעבור? מי עולה? אותו דבר. התשובה היא פשוטה, זו שאלה רטורית מי עולה. מי שבנה יכול להביא אותך לשם, הוא לא סתם בנה את זה שם. הבעיה שלך זה נחשים ועקרבים, הבעיה שלך זה הבעיות של החיים. איך תגיע למה שאתה צריך להגיע? אני אביא אותך. זאת אומרת, מי שבנה את זה יכול להביא אותך לשם. אותם צדיקים קדושים שאינם נגועים בבעיה הזאת של התלמידי חכמים, שבאמת התורה שלהם זה קודש קודשים ויש בה פריה ורבייה, יש בה צמיחה, יש בה חיות, יש בה הכל, יש בה את הכל. הם יכולים להביא אותך, אבל רק דבר אחד תעשה. תוציא את הטינה שיש לך, יש לך טינה, אתה לא רוצה להאמין לזה, אתה מתנגד לזה. שבאמת אפשר להיות לשמיים, אפשר להשתנות, אתה לא מאמין בזה, תדע שיש לך בעיה. אז קודם כל התשובה לאיך פותרים את זה, תדע שיש לך בעיה. ההתנגדות שלך לזה, זה בגלל ששמעת דברים עקומים, תתנקה מזה. זה מה שרבי נחמן אומר, תתנקה מזה, יש לך בעיה. אחרי שתתנקה מזה, תחפש את אותם אלה שיכולים לבנות את זה. יש לך עכשיו מפתח חדש, אתה שומע משהו? מה התועלת? כן, התורה היא תורת חיים. כן, אני יכול להשתנות, אני יכול להגיע לקדוש ברוך הוא. אז מי שיוביל אותי לשם, אני אלך אחריו. מי שלא, מצטער, לך תדע, אולי אתה מהאלה. לא יודע, לא מתאים. ואם יש לך התנגדות פנימית בכלל לשמוע את זה, תדע לך שזה הרעלה, אתה יכול לנקות את זה, כי זה מה שרבי יהושע בן חנני אומר להם. תוציאו את הטיט ואת הלבנים, תתנקו מהטינה, אתם לא שמים לב שיש לכם התנגדות. נראה לכם שזה מאוד הגיוני מה שאתם אומרים. לא, זה לא מתאים לכל אחד, זה לא לדור שלנו, אולי פעם, מה פתאום, זה בלתי אפשרי, ומה אני. כל הדברים האלה, אומר רבי נחמן, זה הרעלה שקיבלת בלי לשים לב מכל מיני דיבורי סרק בשם התורה. אבל אם אתה רוצה תורת חיים, תתנקה מזה, אז תוכל לשמוע בעזרת השם את הצדיקים האמיתיים. נפתחו השמיים מראות אלוקים, נפתחו השמיים ואראה מראות אלוקים. השמיים
נפתחו השמיים ואראה מראות אלוקים. נפתחו השמיים. עריכה והפקת השיעור על ידי לב הדברים, המפיצים ספרים, דיסקים וסדנאות של ארז משה דורון, מתורתו של רבי נחמן מברסלב. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.